היי, בוא נהרוס לו את נראה האוטו. אותו, בוא בוא נפרק את נהרוס הצורה. לו. אני אביא את אני הלום. אז אני אקח את זה. שלום, מדברת גברת זיסו מארץ החדשות 6. אני אגיד לכם מה קרה בבניין 5. בבניין 5 פרץ אולקוס ענקי, אדיר ומחריב. כל מי שקרב. התחיל משני אנשים שהיה להם, ואז 4, ואז אני היחיד שאין לו עכשיו. היחיד שאין לו עכשיו. כן, אם אני מחשב את כולם, כן. בטוח? איש היחיד? מה זה? מה זה, מישהו שרט פה את המשקוף? זה בטח החתול של השכן. מה זה? מישהו שכח פה משהו על הרצפה. אני אחזיר לו את זה. אתה קשור שם. שלום, מדברת שוב גברת זיסו. אני מסתכל על זה טוב, אני רואה שזה יפני. זה מעניין. גברת זיסו, זה כל מה שאני יודעת להגיד, אז זה 5-2. כל אחד 5-3. מה אתה אומר? נשאר כאן ונדע מה גרם לאולקוס לפרוץ, או שמה? נפרוץ ב6. שמה יפרוץ ב7. נראה לי שזה לא מקליט, אז בוא נבדוק. יאללה חבר'ה, הגיע הזמן לקפל פה את הדברים, בואו נכניס הכל, יאללה. מה? מה לקפל? מה יש לכם? מה, אכלתם גבינה? לא מבינה את זה. יאללה חבר'ה, נגמר לנו הזמן, אשתי מחכה בבית, יאללה לקפל, קדימה. אני לא מבינה את זה, אתם לא רוצים לדעת מה קרה לאולקוס. קוראים לי... אוי, מה אלה? מה זה? תרחיקו אותה ממני. היי, חמודים שבודויים. נראה לי שאני ארוץ לצד אני גם ארוץ לצד השלישי. מה, אני לא מבין, אני גם יעוף לי פה עכשיו. אני לא מבינה מה אתה רוצה. אתה גניסיס או גניסון? כל מי שבא כאן. ירביץ לה. קח את זה, איש מים. מה אני עושה? אני אתחנש לביוב כי שם נמצא האולקוס. איפה היא נעלמה? נראה לי נכנסה, תפרק את זה, תשבור את זה מיד. תהרוס את זה, קדימה. הנה הוא התחבר לך משם, שם. מה אני עושה? הם באים אליי. צריך לדעת מה קרה לאולקוסים. אולי זה שם, במערה ההיא. במערה ההיא?